שלום וברוכים הבאים. בסרטון זה נחקור את כפתור ה-EV ותכונות ה-e-Paddle בגרסאות החשמליות של רכבי ניסן, ונסביר כיצד מצבי נהיגה חשמליים ייחודיים אלו יכולים לשפר את חוויית הנהיגה שלכם. כפתור ה-EV מאפשר לכם לנהוג במצב חשמלי לחלוטין, תוך עקיפת מנוע הבנזין כל עוד יש לסוללה שלכם טעינה מספקת. ה-e-Paddle מאפשר נהיגה עם דוושה אחת. כאשר אתם מרימים את הרגל מדוושת הגז, המכונית מבצעת בלימה רגנרטיבית ומאטה תוך כדי טעינת המצבר. בלוח המכוונים יופיעו אינדיקטורים המאשרים שהתכונות אכן הופעלו. מתי כדאי להשתמש בתכונות אלו? ה-e-Paddle מצוינת לנהיגה עירונית שמערבת עצירות תכופות ויעילה במיוחד בעת ירידות. כפתור ה-EV אידיאלי לנסיעות קצרות ומאפשר למכונית לפעול אך ורק על חשמל. לסיכום, מצבי הנהיגה הייעודיים EV ו-e-Paddle מציעים יתרונות רבים לנהג ברכב החשמלי. זה מסייע לכם לחסוך בעלויות הדלק, הופך את הנהיגה בעיר למהנה וקלה יותר, ואפילו מפחית את הבלאי של הבלמים שלכם. השתמשו בהם באופן מושכל ותהנו מחוויית נהיגה חשמלית, מהנה וידידותית יותר לסביבה. דרך צלחה, וזכרו, אנחנו תמיד כאן כדי לעזור לכם בכל צרכי הרכב שלכם.